שלום לכולם, היום נדבר על Rust, Python ומה שביניהם. כמה מכם שמעתם על Rust? Python? כן. על FFI של Python? טוב, אז נדבר על כולם היום. אני שמוליק, אני עובד בפרוף פוינט ב-Research Team. בגדול אני נהנה להתעסק בפייתון, בדאטה ובסקיוריטי. זה גם מה שאנחנו עושים בפרוף פוינט, יש לנו משרות פתוחות, אם זה מעניין אתכם תבואו לאחרי ההרצאה, אפשר לדבר על זה. טוב, נדבר היום על מה זה FFI, נזכר קצת. למה Rust זה שפה מגניבה וכדאי ללמוד אותה. נראה איזה דוגמה קטנה ב-Rust, נשווה את Rust ל-C עבור Python, ונראה איך אנחנו יכולים לעשות פקג'ינג ל-Rust Crate. Crate זה בעצם כמו פקג' של פייתון, רק מודול ב-Rust, בצורה מאוד פשוטה. וקצת מילות סיכום, תכירו הבחור הקטן הזה, זה פריס, זה ה-unofficial mascot של Rust, זה כמו האוגר הקטן הזה של Go, רק של Rust. טוב, בואו נזכר מה זה פייתון FFI. FFI זה Foreign Function Interface. בעצם זה לא רק בפייתון, יש את זה בעוד שפות. בפייתון בגדול זה ה-CAPI של פייתון ב-C פייתון. אנחנו משתמשים בזה ב-include לפייתון H. בדרך כלל אנחנו משתמשים בזה מ-C ומ-C++. בדרך כלל אנחנו משתמשים בזה כדי לעטוף ספריות קיימות של C או C++ או לשפר ביצועים. זאת אומרת לכתוב מודולים בשפות שהם נייטיב, נגיד C ו-C++ או לשפר ביצועים. טוב, בואו נראה דוגמה, בואו ננסה לכתוב איזשהו random number generator. אז יש פה איזה מימוש מאוד פשוט של XKCD, בעצם הטלנו קובייה הוגנת, יצא מספר 4 וזה מה שאנחנו יכולים להחזיר עבור הרנדום ג'נרייטור שלנו, תמיד. ככה זה נראה בפייתון, נחמד, פשוט, שלוש שורות, פייתוני. ככה זה נראה ב-C. לא כיף, אוקיי? יש לנו פה כל מיני דברים מוזרים, PyLong from long, מה זה PyLong from long? לא יודע. אנחנו צריכים להגדיר כל מיני אובייקטים, פחות כיף, כן? פחות כיף מהדוגמה בפייתון. ככה בעצם אנחנו כותבים מודול שבגדול חושף פונקציה שהיא די דומה למה שראינו פה. טוב, אז בואו נדבר קודם כל למה Rust. אז הטענה שלי זה שרסט היא שפה מהירה, בטוחה וגם מגניבה. טוב, אז רסט היא שפה, היא סיסטם פרוגרמינג, בעצם היא שפה שהיא לואו לבל ובשביל זה היא נועדה. אני חושב שהיא יושבת די על המשבצת של C++. הביצועים שלה הם בערך במגרש של C ו-C++, כמובן ביצועים זה משהו שהוא תלוי בקריזות של המעבד ותלוי ב... איך אתם מגדירים כל דבר, אבל בגדול היא ביחד באותו מגרש של C ו-C++, היא מתקמפלת לשפת מכונה, זאת אומרת מתקמפלת לבינארי, אקזקיוטבול, נגיד בשונה מפייתון, כמו שאנחנו קוראים, או לפחות C-Python. יש לה מינימל ראנטיים, ראנטיים מאוד קטן, אפשר להגיע למגות ואפילו פחות של אקזקיוטבול, ואין לה garbage collector, שזה גם פיצ'ר מאוד נחמד. עוד פיצ'ר מעניין זה שיש לה stack allocations by default, בעצם נגיד בפייתון או ב-C פייתון יותר נכון האובייקטים נשמרים על ה-heap, ב-Rust מה שיכול לשמר על ה-stack נשמר על ה-stack. stack הוא כמובן זיכרון שיותר שהוא יותר יעיל מבחינת הקצאות ושחרורים מה-heap. זהו. טוב, בוא נדבר למה Rust היא בעצם שפה בטוחה. memory safety, לפני כמה שנים שמענו על Heartbleed, בעצם Security Vulnerability שנגרמה בגלל Buffer Overflow. מה אתם אומרים על המשפט הבא? With great performance comes great memory responsibility. האם הוא נכון? יש לנו פה את מר ספיידרמן. טוב, בואו נסתכל רגע על איך נראה Life Cycle של אובייקט ב-C. אנחנו בשורה הראשונה מגדירים איזה פוינטר, עושים לו איזה אלוקציה של זיכרון, מעתיקים לו
מעתיקים לו איזשהו דאטה, מתחילים אותו אפשר להגיד, משתמשים בו, משחררים אותו, ואנחנו ילדים טובים, בסוף אנחנו גם מתחילים את הפוינטר לנל. אז מה כבר יכול להשתבש בתוכנת ה-C התמימה שלנו? אז אם אחרי השורה הראשונה אנחנו נשתמש בפוינטר, אנחנו בעצם משתמשים ב-Initialize Pointer, זה משהו שהוא לא מוגדר, אנחנו יקרו לנו כל מיני דברים מעניינים. אם אנחנו נשתמש ב-P אחרי המלוק, בעצם אנחנו משתמשים במשתנה שהוא מותחה לזבל, בעצם אנחנו גם, משהו לא מוגדר, אנחנו גם נקבל כל מיני דברים מעניינים, פותחים בעיות ל-Security Vulnerabilities ועוד כל מיני הפתעות. אם ב-STR copy אנחנו ננסה להעתיק משהו יותר גדול מהבאפר שלנו, נקבל באפר אוברפלור, לדוגמה במקום Hello World ננסה להעתיק משהו יותר גדול. ב-4 בעצם אם נשתמש בפוינטר אחרי השחרור יהיה לנו דנגלינג פוינטר, בעצם use after free, גם vulnerability נחמד שאנחנו יכולים להגיע אליו. אם נשחרר פעמיים יש לנו דאבל פרי, שזה גם תקלה מעניינת, וכמובן שזו דוגמה מאוד פשוטה. אם אנחנו נריץ את זה עם המון משתנים, המון פוינטרים, דברים שמצביעים לאותו זיכרון, אנחנו נגיע להמון use cases מאוד בעייתיים, וכמו שאנחנו יודעים מהעבר, אנחנו כמתכנתים טובים בלייצר תקלות כאלה. אז בעצם מה שראסט בא, איך ראסט בא לפתור בעצם את כל הדברים האלה? אז בעצם את 1 ו-2 אנחנו פותרים בעצם בזמן קומפילציה. קומפיילר לא נותן לנו שיהיה לנו איזשהו flow של הקוד שישתמש בממורי שהוא לא מותחל. ברמת buffer overflow יש לנו בדיקה שהיא בזמן ריצה, היא בדרך כלל זניחה מבחינת ביצועים, אפשר גם לדלג עליה למרות שזה unsafe, אבל יש לנו בדיקה בזמן ריצה, ול-4 ו-5 יש איזשהו קונספט שנקרא ownership ב-Rust, קונספט די מעניין. בעצם לכל אובייקט יש סקופ, לכל אובייקט יש owner, שזה בעצם הסקופ, לדוגמה הסקופ של איזושהי פונקציה, שברגע שהאובייקט יוצא מהסקופ, האובייקט משוחרר, בגלל שיש רק owner אחד בכל רגע נתון לכל אובייקט, האובייקט מובטח לנו שהוא שוחרר רק פעם אחת, וברגע שהוא יוצא מאיזשהו סקופ, כאילו מהסקופ של האונר שלו, ובכך אנחנו גם, יש לנו פחות ליקים, וגם אין לנו דברים כמו דנגלינג פוינטרס ו-Use After Free. דנגלינג פוינטרס ודאבל פרי, סליחה. אז ראינו שמה ספיידרמן לא צודק הפעם. טוב. בוא נדבר על עוד קונספט נחמד. בעצם אין נאלים, בחור, סיפור יותר גדול ממני, טוני הור המציא את נל, הוא קורא לזה My Billion Dollar Mistake. כשהוא כתב את נל, כשהוא הוסיף את נל כפיצ'ר ל, לא זוכר לשפה, לסי, אוקיי, הוא אמר שזה היה פשוט קל לממש את זה. אנחנו כולנו אוהבים נל פוינטר אקספשן בפרודקשן, נכון? זה מאוד כיף. אז בראסט יש קונספט קצת שונה, אנחנו בעצם משתמשים באיזה אופשן, יש משהו דומה כזה גם בשפות אחרות, נגיד בסקאלה. בעצם סאם מכיל איזשהו value, נאן זה בעצם מקרה שלא מכיל value, כמו די דומה לנאן, אבל מה שאנחנו מקבלים פה, ברגע שאנחנו נגיד איזה משתנה שהוא יכול להיות לו ערך או לא יכול להיות לו ערך, כשאנחנו נעשה לו match, שmatch זה כמו switch case כזה, הקומפיילר ידאג שאנחנו נטפל בשתי המקרים. זאת אומרת, אם אנחנו נוריד את אחד מהשורות, את הסאם או את הנאן, זאת אומרת, נשכח לטפל במקרה השני, אנחנו נקבל compilation error, בעצם הקומפיילר מגן עלינו שטיפלנו בכל המקרים של האובייקט. ב-Rust אין implicit number cast, זה גם משהו שנוסף להרבה שפות חדשות יחסית. בעצם מה הדבר הזה ב-C ידפיס, למישהו יש רעיון? אז מה אנחנו מגדירים פה? אנחנו מגדירים פה משתנה מסוג unsigned, משתנה מסוג signed, ומנסים לחבר ביניהם. משתנה שלילי וחיובי, אחד unsigned, אחד signed. בגדול לא יוצא התשובה שאנחנו רוצים. לא כיף, בראסט אנחנו חייבים לעשות קאסט, זאת אומרת לאותו טיפוס, אי אפשר לחבר מספרים שאין להם אותו טיפוס. טוב, בוא נדבר למה ראסט היא שפה מגניבה. זה... טוב, זה פחות מעניין, אבל... בגדול מה שאנחנו רואים פה זה ששאלו בראסט יוזרס,
ב-2018, שזה פורום של ראסט, של משתמשי ראסט, אנחנו רואים שפייתון, אנשים יותר קומפטבול לתכנת בפייתון מאשר בראסט, שזה מאוד מעניין, הרי זה ראסט יוזרס, זה כאילו פורום של ראסט יוזרס. זאת אומרת, יש המון high-level developers, שאני ככה מאמין, שהם מפחדים להשתמש ב-C ו-C++, אבל ראסט היא מרגישה להם מספיק high-level, גם אתם יכולים לראות את JavaScript ושפות אחרות, שהם גם די בוא נגיד מככבות פה, זאת אומרת מפתחים יכולים, שהם באים מהי-לבל יכולים לכתוב לראסט, כאלה שאולי היו קצת מפחדים לכתוב ב-C או ב-C++. וראסט נבחרה כבר בשנה רביעית ברציפות ל-Most Loved Language, בסקר של Stack Overflow, אחרי הפייתון, תראו איזה הבדל די גדול. טוב, בוא נזכור מהר עוד כמה דברים למה ראסט מגניבה. זה אופן סורס תחת מיט ואפאצ'י דואל לייסנס. טייפ אינפרנס, זה בעצם סטטיק טייפינג, זה מי שמכיר לאוטו ב-C++, יש את זה גם בהמון שפות חדשות היום, יש את זה בגו, בסקאלה, בקוטלין. בעצם זה סטטיק טייפינג, אבל 95% המקרים אנחנו לא צריכים לרשום את הטייפים, בעצם זה ללכת עם ולהרגיש בלי. יש לנו טרייטים שזה כמו אינטרפייסים, זה lightweight או object oriented, בעצם אינטרפייסים בהקשר של object oriented, מאוד נחמד, אנחנו נראה דוגמה אחר כך. קרגו שזה כלי מצוין לנהל כמעט הכל, ראינו פה כמה, נראה לי שהיה לנו כמה הרצאות על packaging, ראינו כל מיני דברים, setup.py, PyTest, PIP ועוד כל מיני אחרים, כלים שעוזרים לנו לנהל את הפרויקט. בעצם קרגו זה כלי אחד שעושה את הכל ואפילו יותר מזה, באמת כלי מאוד נחמד. Functional Programming, יש לנו כל מיני תמיכה בכל מיני דברים נחמדים כמו Immutable Functions by Default, Anonymous Functions, למדות, אנחנו גם נראה אחר כך דוגמה, Anonymous Functions זה כמו למדות בפייתון. טוב, בואו נראה דוגמה קצת יותר מעניינת. יאללה, קראנו את הבדיחה. טוב, זה פיבונאצ'י למי שלא זוכר, בעצם כל מספר מוגדר למספר הבא לסכום של שני מספרים הקודמים לו, אוקיי? זה ההתחלה של הסדרה. ככה זה נראה בראסט, אנחנו מגדירים איזשהו סטרקט, A ו-B, A יכיל את האיבר הנוכחי, B יכיל את האיבר הבא אחריו, את הנקסט, ואנחנו נגדיר איזה מתודה new, שתחזיר את ה... משתנה, תחזיר פשוט את השתי מספרים הראשונים בסדרה. נגדיר next, נממש את האיתרטור, את האיתרטור trait. בעצם האיתרטור trait זה כמו האיתרטור פרוטוקול בפייתון פחות או יותר, אפשר להגיד, יש לזה סוג של, אפשר להקביל ביניהם. השלושה סלאשים זה בעצם הדוק סטרינג, בעצם הדבר הזה אחרי זה יכול להגיע לדוקומנטיישן. next זה כמו הנקסט שאנחנו ממשים בפייתון בשביל איתרטור, אנחנו מחזירים אופשן, זאת אומרת אנחנו נחזיר סאם או נאן, ברגע שנחזיר נאן זה כמו שעשינו raise it, stop iteration בפייתון. נתחיל פה את A ו-B, נקדם אותם לפי החוקים של הסדרת פיבונאצ'י, A הופך ל-B, B הופך ל-A פלוס B, ונחזיר איזשהו איבר, בגלל שזה איתרטור אינסופי, בעצם סדרת פיבונאצ'י היא אינסופי, אנחנו תמיד נחזיר ערך ולא נחזיר נאן. ככה אנחנו נשתמש, זה דוגמה לשימוש, דוגמה למיין, אתם יכולים לראות באמצע את הפיב ניו שהגדרנו מקודם, ואנחנו יכולים להשתמש בו בצורה מאוד נחמדה. רואים פה הרבה דברים שהם קצת פייתונים הייתי אומר, יש פה את ה-for in, יש פה tuple unpacking, יש פה enumerate שזה גם נחמד, יכולים לראות פה מה זה מדפיס למטה, עם cargo run מינוס מינוס release אנחנו יכולים להריץ את זה, יש פה אלמנטים פייתונים, אני בוא נגיד זה נחמד. טוב, מי שלא קרא מקודם. בואו נעשה משהו עוד יותר מעניין. יש שאלה בפרויקט אולר, ספוילר אלרט למי שלא עשה. לסכום את המספרי פיבונאצ'י הזוגיים שקטנים מ-4 מיליון. ככה נראה הגנרטור שלנו בפייתון שמחזיר את סדרת פיבונאצ'י, אוקיי? בצורה די דומה, כן? מה שעשינו מקודם, שום דבר מיוחד. כן, גנרטור בפייתון. ככה זה נראה, כתבתי זה פונקציונלי. בוא נזרום על הדוגמה, נתחיל פה, בעצם פיב זה מה שראינו בשקף הקודם כאן, אוקיי? אנחנו ניקח
כל עוד המספר קטן מ-4 מיליון, אנחנו ניקח אותו, בעצם אנחנו מגדירים איזה למדה, איזה פונקציה שעוצרת ברגע שאנחנו מגיעים למספר שגדול מ-4 מיליון, ואנחנו מפלטרים את כל המספרים הזוגיים, ואחר כך אנחנו סוכמים אותם. אוקיי. דוגמה פונקציונלית. ברסט זה נראה ככה. אפשר להגיד שזה די קרוב, אנחנו רואים גם את אותם, השתמשנו בפיב ניו שלנו מקודם, טייק וויל, זה הערך מוחלט הזה, זה אנונימוס פונקשן, זה כמו הלמדה שראינו מקודם, גם אנחנו מפלטרים קטן מ-4 מיליון, מפלטרים מספרים זוגיים וסוכמים אותם ומחזירים את התוצאה, זהו בגדול. זה הדוגמה האימפרטיבית, לא נתעכב עליה, אבל מימוש פשוט, אנחנו אחרי זה נשווה בין הדוגמאות. טוב, אז אנחנו כתבנו את זה בראסט, כתבנו את זה בפייתון, בוא נעטוף את ראסט עבור פייתון. אז נשמש בספרה שקוראים לה פייו 3, יש גם את ראסט C פייתון בשביל לעטוף, אחר כך נדבר על פקג'ינג. אתם זוכרים את הדוגמה מקודם שראינו של C, שאמרנו שהיא לא כיף? זאת הדוגמה, זה בעצם משהו שהוא פחות או יותר שקול בראסט. אנחנו רואים שיש לנו משהו נחמד שנראה כמו דקורטור, אוקיי, זה סוג של, לא משנה מה זה, אבל זה נראה כמו דקורטור. אנחנו מגדירים דוק סטרינג למעלה, ואנחנו אחרי זה נייצא את זה למודול שלנו בפייתון, שזה גם נחמד. וזהו, אנחנו נוטפים את זה, לא ניכנס לכל הסינטקס פה, אבל בגדול אנחנו רואים שזה הרבה יותר נחמד ממה שכתבנו ב-C. טוב, דיברנו מספיק, אבל בדרך כלל אנחנו כותבים ספריות ב-C וב-C++ לפייתון בשביל לשפר ביצועים. אז עשיתי פה השוואה של 10,000 קריאות לפונקציה שלנו לחישוב של המספר שאמרנו, לשאלה שאמרנו. אנחנו קוראים לה מפייתון כמה פעמים ועושים, מראים מה הממוצע של התוצאות. אז בואו נראה את הביצועים. אז בגדול ראינו שאני משווה פה בין הדוגמה הפונקציונלית לדוגמה האימפרטיבית. אנחנו רואים שב-C אנחנו מגיעים ל-0.19 מילישניות, נכון? מילישניות. הדוגמה הפונקציונלית אפילו הייתה טיפה יותר מהירה מ-C, כמובן אני לא הולך לטעון פה שרץ יותר מהר מ-C או להפך, אבל זה רק מראה לכם את הפוטנציאל של השפה, זאת אומרת היא נמצאת באותו מגרש עם C ועם C++ בחיית ביצועים. בפייתון אנחנו רואים שהדוגמה הפונקציונלית לעומת הדוגמה האימפרטיבית היא פי 4 יותר איטית, זאת אומרת אם אנחנו רוצים לכתוב קוד שהוא גם קרי וגם יעיל בפייתון, כמו שאנחנו יודעים לפעמים אנחנו צריכים להתפשר קצת על קריאות מול יעילות בפייתון, אז בראסט זה לא ככה, אנחנו אפילו רואים שהדוגמה הפונקציונלית היא קצת יותר מהירה. בעצם הקומפיילר מסיר לנו כל מיני אבסטרקציות שכתבנו בצורה הפונקציונלית, שזה מאוד נחמד. כמובן שפייתון זה הרבה יותר קשה לעשות דברים כאלה. טוב, פה זה היה אמור להיות אנימציה, אבל פריס ניצח, אוקיי. טוב, זה הבעל הבית של המטריקס, הוא אומר לנו ש... פקג'ינג יכול להיות אפילו פשוט, אחרי היום אני לא יודע, אבל בוא נראה. אז בוא נראה איך אנחנו עוטפים את מה שכתבנו עכשיו בפייתון, כתבנו מודול נחמד, בוא נראה איך אנחנו עוטפים אותו כפקג' ואפילו מעלים אותו לפייפי. אז אנחנו מגדירים איזה קרגו טומל, שזה בעצם כמו סטאפ INI או משהו בסגנון. אנחנו רואים פה כל מיני הגדרות שאנחנו מכירים מסטאפ INI. רואים את הוורז'ן, האוטור, איזה readme file, זהו, והname של הפקאג', זה מה שמעניין פחות או יותר. אנחנו נשתמש בפייו 3 פק, אוקיי? שזה ספרייה שיכולה לבנות מודולים לראסט, שהם כתובים פייו 3 או בגדול, בעיקר לפייו 3. אז אנחנו בונים ברגע שאנחנו רוצים את הפקודה הראשונה, אנחנו בונים איזשהו וויל, אנחנו יכולים להתקין אותו. לראות שהכל עובד, הכל זה, ספוילר אלרט, זה התשובה לשאלה של פרויקט אוילר, אני סומך עליכם שתעשו את זה גם בלי זה.
ובסוף אם אנחנו רוצים לפאבליש את זה, יש אפילו פקודה פאבליש, פה שמתי את זה בפייפי טסט, בטסט סרבר של פייפי, אנחנו רואים שהכל מתפרמט לנו ממש יפה, יש לנו את הרידמי שהוא לקח, לא יודע, זה קצת מטושטש, אבל יש שם את האוטור, את השם של הפקאג', את הוורז'ן, את הכל בעצם הוא לקח מהקובץ הגדרות שלנו, שהגדרנו לפני זה, בעצם לא כתבנו שורה אחת, לא סטאפ פאי, לא שורה אחת בפייתון, ויש לנו פקאג' שכתוב ברץ שמגיע לפייפי ואנחנו יכולים להתקין אותו עם פיפ אינסטול ישירות מפייפי, שאני חושב שזה מגניב. טוב, בוא נדבר, בוא נסכם קצת. אז C בשביל פייתון זה unsafe, אין מה לעשות, ויכול להיות טריקי לפעמים. לי לקח קצת זמן עד שהצלחתי להגיע לדוגמה הזאת. Rust, שפה מהירה, בטוחה ומגניבה. פיו 3 ופיו 3 פק הם אחלה כלים לעשות ראפינג לקוד ראסט עבור פייתון בצורה פשוטה, אפילו פריס יגיד לכם את זה. זהו, מה הלאה? אתם יכולים לקרוא עוד על פיו 3 וראסטי פייתון, יש עוד כל מיני יוז קייסים מאוד נחמדים, איך לעטוף קלאסים, איך לייצא אקספשנים מראסט לפייתון, איך יש דרכים גם לקרוא מ-Rust לקרוא לפייתון, שזה גם יכול להיות נחמד ולפעמים שימושי. יש את The Rust Book ששם זה מקום טוב להתחיל ללמוד Rust, או Rust by Example, שזה פשוט Rust עם דוגמאות, כאילו לפי דוגמאות, גם דרך ללמוד Rust. ויש פה את ה-Talk Materials, אם אתם לא מאמינים לי בבנצ'מרקס, בגיטאב, נפתח את הרפוזיטורי הזה ותוכלו להשתמש פה. וזהו. השאלה אם יש לשפה פרופיילינג, קוורג', טסטים, טרייסינג. יש, רס שפה שהיא מתפתחת, בגדול יש לה את רוב או כל מה שאמרת, כמובן היא לא פייתון, אבל יש טסטים, יש בנצ'מרקינג, יש אפילו דברים בתוך הסטנדרט לייברי שמשתמשים בהם. דווקא לפעמים יש דברים שהם יותר נחמדים אפילו מפייתון הייתי אומר, שמימשו אותם קצת יותר טוב. שוב, זו שפה מתפתחת, כאילו, איזשהו מקום. כן, אז השאלה זה איך אנחנו מתמודדים עם ארכיטקטורות או טארגטים שונים בראסט, בפקג'ינג. אז כמו שאנחנו כותבים כל ספריית נייטיב, אנחנו צריכים, אין מה לעשות, אנחנו צריכים לכתוב, כאילו, אנחנו צריכים לבנות וויל אחד עבור כל סביבה או עבור כמה סביבות. זה גם מה שעושים פרויקטים כמו נאמפאי ואחרים. אין הרבה איך להתחמק מזה, גם בראסט אפשר לבנות לכמה סביבות, גם פיו 3 יודע לבנות עבור טארגטים שונים, יש טארגט שנקרא מני לינוקס שהוא תופס את רוב הלינוקסים וזה מה שאנחנו משתמשים פה בפיו 3. השאלה זה אם יש דוגמאות מוכרות של ראסט עם פייתון, חבילות שמשתמשות, אז כן, את האמת שאלו את זה גם לפני זה, אני לא יודע, אמרתי שאפשר באמת לנסות ולמצוא. את האמת הספרייה הזאת היא יחסית לראסט, היא יחסית פופולרית בגיטאב, אז אני מאמין שכן משתמשים בזה. וזהו, מעניין באמת למצוא.